אצבע בפה והראש הצידה טיפה. זו טיפה שמאלה. אל תזוז. רגע, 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 עוד אחד. תסתכל שנייה. כן? כן, ככה תשאר, ככה. וואי, מדהים. שיחקתי אותה. זה הרבה יותר טוב מהקודם. זה עדיין לא שם, אבל רואים את הכיוון הבסיסי. מי עכשיו? כן, נועה. זאת סדרה של עבודות שאני עדיין עובדת עליה. אני קוראת לזה אישה הגונה. הגונה, בהי. בהי. זה עדיין לא גמור. זו התמונה האחרונה. מישהו רוצה לומר משהו? אני שם רגע בצד את כל העניין האסתטי. וזה דווקא די חזקה, אבל איפה את בכל הסיפור הזה? אין פה שום אמירה. זו סתם פרובוקציה זולה. מה בכלל רצית להגיד בכל העבודה הזאת? הרעיון היה לצלם נער צעיר שעוסק בחיפוש עצמי בתוך עולם של קונבנציות. קיום חתונה הומוסקסואלית במוסד הרבני הוא דבר ש... אני שואל אותך איפה את בכל הסיפור הזה. מה את ממציאה לי עכשיו? מה לך ולרבנות? אני מצטער, נועה, בשבילי זה סתם גימיק זול. זה הכל. אני עוד פעם אומר לכם, שיהיה לכם ברור. אתם צריכים לדעת בשביל מה באתם לכאן. הבנת, נועה? מי עכשיו? אתה נכנס? לא, לא, תודה. את מי אתה מחפש? אולי אני יכולה לעזור. אני... זה לא חשוב. עברתי פה במקרה. בכל אופן, תודה. אולי פעם, בעוד הרבה שנים... לא, צריך להיות הרבה יותר דרמטי. אולי פעם! ועוד הרבה שנים, כשאני כבר לא אהיה יפה ומושכת כמו היום, את יכולה לצחוק עליי. אני מתכוונת, כשתורבן כבר לא יימשך אליי וכבר לא... אולי פעם, ועוד הרבה תשמע, אם הריבית יותר גבוהה מהמדד במשק, אז לא עשיתי כלום. אני פה בדירה של אמא של אסתי, איזה תיק נפל עליי. כן, זה דירה מגילה. טוב, תטפל ב... כן. בסדר גמור. בסדר, בסדר.
ביי, ביי. נו? את רוצה להמשיך לגור פה? ויש לך 750 דולר? לא ממש. טוב, כמה זמן ייקח לך בשביל... יומיים יספיקו לך? מה, אני לא אספיק למצוא דירה תוך יומיים. ואני באמצע עבודה על פרויקט ענק בלימודים, אני חייבת עוד קצת זמן. יש לך שבוע. שבוע. שלום. אני מחפש את אניטה פאני. אני לא מבין. לא שמעתי כלום. שום הודעה בעיתון. כלום. אני כבר חוזרת. אני כבר הולך. אחד מהם תפס את הינומה ומשך אותה, אלירן פשוט אף אחורה. כמו בסרט מצויר. אני צריכה לשלם על הסמלה מחיר מלא, כי ההשכרה לא הסכימה לקבל אותה בחזרה עם כל הכתמים של הסמלה שלי. את מאוד כישרונית, נועה. את מאוד מזכירה לי אותה. תניתה. כמה זמן את גרה פה? היה לכם קשר טוב? אסתי, הבת שלה, חיפשה למטפלת שתגור אותה. האמת שעם אניטה לא ממש דיברתי. היא הייתה אישה מקסימה, אבל... ‫היא דיברה יותר לעצמה. ‫אניטה הייתה אישה נדירה. ‫ותראי מה זה, שחקנית מפורסמת ‫ואפילו מודעת אבל בעיתון לא פרסמו. ‫רובן. למה באת רק עכשיו? אשתי נפטרה לפני חודש. מעולם היא לא סלחה לי שהיה לי סיפור עם אניטה. אפילו אחרי 30 שנה. המכשפה היא הייתה קוראת לה, והיא ידעה מה שהיא אומרת. אניטה כשפה אותי. עוד לא עבר חודש שקלרה נפטרה ואני בא לחפש.
אותה? הגעתי מאוחר מדי. היה לי נעים מאוד להכיר אותך. תודה לחברה, תודה למרק. ראובן, חכה רגע, ראובן. אפשר לצלם אותך? Uh-huh.